ג'ונס ב-12 סנטימטר. ולפי הלא רשמית? הרבה פחות, אבל ברמת הנוכחות הפיזית אין בכלל מה להשוות בין האחד לשני. הנה בצד השני, ג'ונס משתחרר גם כן, ומצביע את זה בקלות, נקודות ראשונות למרווין ג'ונס. ויש גם את שון דוסון, ויש את ניב מסגב שנכנס עכשיו, וזהו פחות או יותר. נמצאים הבכירים לפחות. הנה מרווין ג'ונס מניח 2. קאג'י, שוב הולך הלוי, קאג'י פעם שנייה, ויש שם את ג'ונס שיתקן את ההחטאה הזו של קני קאג'י. נחמד לנו שיש לנו פרצופים מוכרים על הספסל, על הפרקט. הנה פרצוף מוכר, רגלנד, הוא מקפיץ את זה! אתה רץ מהר במתפרצת, יש רגלנד, הוא מקביע, אתה תופס, אתה מנחית. הבנת? הבנת. ג'ו רגלנד, 8 נקודות. למטה. קודם כל בקליעה בין. וושינגטון. בוקר מסתובב שם על השומר שלו, אבל נחסם על ידי ג'ונס. מקבל את הכדור באנדו, מייצר עוד פעם, עוד החלקה. ג'ונס, תוקף. סיים עם 2. אבל החלקה עכשיו של מתגב לא הייתה על המדבקה. בוקר מגיע, כמעט חוטף לו את זה מהידיים. זה חוזר לבעל הבית, זהו רגלן. ימינה, עכשיו הוא הולך לג'ונס. לקחת ולהסביר מה קורה כשהכדור אצל רגלן? הוא יודע מה לעשות ומוסר בדיוק בזמן. יופי, היכולת שלו ללכת נגד החסימה, לייצר את הריווח הזה בדיוק ברגע שאובר נוגן. ומושקוביץ' כמובן. זה מאוד חשוב כאן. תראה, עכשיו מה קרה? הדסון נפל, דחף את ג'ונס בזמן שהוא ישב. אבל בוא נלך למהלך האחרון של חולון. זוזי פה, עזוב אותי, אל תשב עליי. תטביע! לא אולי, בקבוצה הוא שחקן הגנה הכי דומיננטי, האם יש לה את האפשרות באמת בסגל מלא לייצר מישהו שישלים את החוסרים? אני לא חושב, אני חושב שלא. מאבד חזרה, ג'ונסון על הפרקט, וושינגטון מדלג מעליו, הנה בוקר, נימה לוושינגטון, שנחסם על ידי ג'ונס. הגנתית של ג'ונס, שמגיע לשם, תשמע, פה זה מסירה נהדרת לברייס וושינגטון, אבל מרווין ג'ונס, חביבי. חסימה שלישית כבר במשחק הזה לג'ונס, 15 נקודות, 9 ריבאונדים. אני... ואם לא ידעתם, אז בוטין הוא גם כן אתלט לא קטן. עכשיו רגל מקפיץ את זה לצד השני! אמרנו שהחבר'ה האלה אומנם יכולים לזרוק מבחוץ. בולדווין מסיים יפה, ומי אם לא רגל נמסור את המסירות האלה, תראה איזה גובה, וואו. תודה רבה פופי, הנה דוסון נותן את זה למסגב, ג'ונס עם החסימה רוצה את זה, מסגב לוקח לבד, הכדור הזה בחוץ, אבל גם בקטט של חולון, מרווין ג'ונס, מכבי מקווה לשחזור כאן, רגלן מקפיץ את זה שוב למרווין ג'ונס, עוד עליהוב, ויש גם עבירה של רומן סורקין. עבירה נשחקה משהו כמו שעה, שעה וחצי אחרי, מנו ההתעופפויות האלה לשני הצדדים, שים לב. ומי שצפקת במשחקי ההכנה של חולון ראה את רגלנד יושב למרווין ג'ונס על האוזן, שניים קופצים עליו, נותן את זה לג'ונס, דיברנו על הזריקה שלו מחוץ לקשת והנה הוא מראה אותה. 7 נקודות רצופות של הפועל חולון, מורידה את הפיגור ל-18, באחד לצידו של ג'ון דיברטולומיאו, מאחורי הגב נותן את זה לג'ק כהן שמקפיץ את השומר שלו, וכהן נחסם שם וואו. על ידי ג'ונס. הנה דוסון רוצה לקחת את קולסון פנימה ולא מצליח, אבל יש שם את מרווין ג'ונס עם ריבאונד התקפה. ג'ונס עם 1-2, דוסון על הכדור חוזר, והנה ג'ונס מגיע שוב, קפיצים ברגליים לבחור הזה מרווין ג'ונס. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל